פעם שנייה שאתה נתפס בקניון. טוב, אתה מקבל כרגע דוח 5,000 על הפרת בידוד. זה שאתה מסתובב במרחב כזה שהוא כל כך הרבה אנשים, אתה מבין מה אתה עושה? זה הפצת מחלה קודם כל. כרגע אתה מקבל דוח, והדוח יישלח לך בדואר, אוקיי? ועל הפצת מחלה, אתה תקבל זימון לחקירה, מתי שתסיים את המחלה שלך. שתסיים את הבידוד. כרגע הדוח יישלח לך בדואר, אוקיי. אהלן, צהריים טובים, אני ירדן מלב תל אביב, הכל בסדר? יופי. הבנתי שאתה חולה מאומת, הפרת, אין בעיה, מה שקורה כרגע. מסכה הזאת שנמצאת על היד שלך, אתה שם אותה. מסכה הזאת שנמצאת על היד שלך, אתה גם שם אותה. את שניהם אתה עוטה על פניך, ומתלווה איתי לכיוון הניידת, ומשם אנחנו לוקחים אותך הביתה. תמתין איתו רגע, מבודד מהאנשים, או אני אלך להביא את הניידת. בסדר?